בוקר טוב. חזרתי ביום שישי מביקור היסטורי בוושינגטון, מפגישה עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. הברית בין ישראל לארצות הברית תמיד הייתה איתנה, אבל אמרתי שם, אני אומר לכם גם כאן בירושלים, הברית הזאת התחזקה עוד יותר. התחזקה משני טעמים. קודם כל, יש כאן קשר אישי רב שנים בין הנשיא טראמפ לביני, והוא חשוב. אבל הוא חשוב עוד יותר בגלל הדבר השני שהתחזק, וזה הייתי אומר, הראייה המשותפת של הסכנות וההזדמנויות במזרח התיכון. שנינו רואים עין בעין את האיום המרכזי והגובר בצידה של איראן, ואת הצורך לעמוד מול התוקפנות של איראן בתחומים השונים. שנינו רואים גם את האפשרות לנסות לבסס את האינטרסים האזוריים שהולכים ומתגבשים בין ישראל, ארצות הברית ומדינות באזור, גם כדי להדוף את איראן וגם כדי לפתח הזדמנויות אחרות לנורמליזציה, בסופו של דבר אנחנו מקווים גם לשלום. זה שינוי יסודי, והוא, הייתי אומר, ליווה את כל הדיונים שלנו ובעצם היווה את התשתית של ההסכמות בינינו. הסכמנו להקים צוותים כדי לשדרג את כל התחומים המרכזיים ביחסים בין ישראל לארצות הברית, בתחום של הביטחון, בתחום של המודיעין, בתחום של הסייבר, בתחום של הטכנולוגיה, בתחום של הכלכלה, בתחומים רבים אחרים. וכן הסכמנו להקים גם צוות במקום שעדיין לא הסכמנו אליו, לא הגענו אליו להסכמה, ואני מתכוון כמובן לנושא ההתיישבות ביהודה ושומרון. גם על כך אנחנו נדון. אני נפגשתי בנוסף לנשיא גם עם סגן הנשיא מייק פנס, גם הוא ידיד גדול של מדינת ישראל, ופגשתי לראשונה את מזכיר המדינה רקס טילרסון, פגישה מאוד טובה, מאוד טובה. כמו כן פגשתי את כ-20 מראשי הסנאט והקונגרס, רפובליקנים ודמוקרטים כאחד, וחיזקתי פעם נוספת את התשתית הדו-מפלגתית בתמיכה לישראל שבארצות הברית חובקת באמת את המדינה הזאת לאורכה ולרוחבה ולרוחב אוכלוסייתה. אני חייב לציין שבסיום המפגש עם הנשיא הוא לחץ את ידי והגדיר את היחסים בין ישראל לארצות הברית כיום חדש, a new day. ואני חייב להגיד לכם, יש פה יום חדש והוא יום טוב. גם כאן יש יום חדש, אין זמן איך קוראים לזה עכשיו? יעפת? ג'טלג? אין זמן לג'טלג, כי לאחר ישיבת הקבינט אני אצא לביקור חשוב בסינגפור ואחר כך באוסטרליה. נדמה לי זה הביקור הראשון של ראש ממשלה בשתי המדינות החשובות הללו. אנחנו נחזק את הקשרים הביטחוניים, הכלכליים וגם אחרים איתם, בשתי המדינות הללו. באוסטרליה אני אקיים יחד עם ראש ממשלת אוסטרליה, מלקום טורנבול, פגישה עם אנשי עסקים בשתי המדינות, במטרה להגדיל את הסחר בין ישראל ובין אוסטרליה. מה שאנחנו עושים בחיזוק מעמדה הבינלאומי של ישראל בעולם, וזה ניכר מהביקור בוושינגטון, וזה ניכר גם בביקורים שקדמו לוושינגטון, בעולם המוסלמי, ועכשיו ביבשת אוסטרליה, במעצמות אחרות באסיה. מה שברור כאן שיש לזה גם היבט כלכלי. אנחנו פותחים שווקים חדשים, והדבר הזה הוא אחד מהדברים שתורמים לחיזוק כלכלתה של ישראל, אבל מה שתורם לחיזוק הכלכלה זה קודם כל המדיניות הכלכלית הנכונה, ואני רוצה לברך אותך, שר האוצר, ואת שרי הממשלה על המאמץ שאנחנו עושים יחד ועל התוצאות. בזמן היותי בוושינגטון קיבלנו תוצאות מאוד מרשימות. ועל פי אומדן הלמ"ס, זה אומדן אמנם, הצמיחה במחצית השנייה של 2016 עברה את ה-4%, סליחה, היא עברה את ה-5%. בחישוב שנתי, כלכלת ישראל צמחה ב-2016 ב-4%, אבל שימו לב לחציונים האחרונים. החצי הראשון של 2016, 2.2,
החצי השני של 2016, 3.8, החצי הראשון של 2016, 3.8, והחצי השני של 2016, 5.2. אנחנו במגמת עלייה מאוד ברורה, כשמסתכלים על מדינות ה-OECD, אנחנו במעלה הרשימה שם, כמעט מובילים, והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. זה מייצר מקומות עבודה, זה מעלה את השכר במשק, זה טוב לאזרחי ישראל. ודבר אחרון, אנחנו קראנו בפרשת השבוע את פרשת יתרו. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, גם יאריכון ימיהם. ובמורשת שלנו, המורשת היהודית, אנחנו מכירים את האמירות הקובעות, הנוספות, אל תשליכני לעת זקנה, והדרת פני זקן. ולכן אני הזדעזעתי לראות את הדברים הללו על התעללות בקשישים. הדבר הזה נוגד את הערכים היהודיים שלנו ואת הערכים הבסיסיים של מדינת ישראל. ולכן אני מצפה ממשרד הבריאות ומגורמי האכיפה למצות את הדין עם המתעללים ולהבטיח שהמקרים האלה לא יישנו יותר. תודה רבה לכם. טוב, בוקר טוב, אדוני ראש הממשלה, קודם כל ברוך הבא. חבריי בממשלה, היום אפשר להגיד ששנת 2016 הייתה מהשנים הטובות של הכלכלה הישראלית. אחוזי הצמיחה, ראש הממשלה דיבר עליהם, מרשימים גם ביחס למדינות הבנצ'מרק שלנו, מדינות הייחוס שלנו, ה-OECD. אבל מה שחשוב, ולפחות עבורנו, שהצמיחה מחלחלת. היום התפרסמו נתונים של הכלכלן הראשי שמראה שההכנסה הפנויה של השכבות החלשות היא הרבה יותר גדולה, זאת אומרת, גדלה בהרבה יותר של השכבות הגבוהות. זאת אומרת שיש פה צמצום פערים, גם במדד ג'יני וגם צמצום פערים ממש לכל האוכלוסייה. אנחנו ביצענו פעולות שבאמת ציינו הרבה מאוד לשכבות חלשות, למעמד הביניים, לזוגות צעירים, בשכר חיילי חובה, לקשישים, לנכים, לכל האוכלוסיות האלה, והדבר הזה מוכיח את עצמו. הוכחנו בשנת 2016 שאפשר גם לעשות כלכלה חופשית וגם לדאוג לאוכלוסיות שהרבה שנים לא דאגו להם. חשוב לי משפט אחד לומר. חברים, כמו שאמר ראש הממשלה, זה לא לבד, זה לא משרד האוצר לבד. זה השרים, זה משרדי הממשלה, כי גם כשאתם נותנים מיליארדי שקלים והם לא מטויבים נכון, וזה לא מנוצל נכון, אז אי אפשר לייצר צמיחה. מייצרים צמיחה כאשר הכסף הולך למקומות הנכונים, וזה כל משרדי הממשלה, כל שרי הממשלה, מנכ"לי המשרדים, זו הזדמנות להגיד לכם תודה. ראש הממשלה, שוב, תודה רבה. נכון שהיו רפורמות מרגיזות, נכון שהיו רפורמות שהיה קשה להצביע, אבל זה מביא תוצאות. רבותיי, אם לא יהיו רפורמות ולא יהיו שינויים ולא נייעל ולא נטייב, וגם אם זה מרגיז לפעמים קבוצות מסוימות, צריך לעשות את זה. זה הוכיח את עצמו. זה הוכיח את עצמו בסוף 2015, זה הוכיח את עצמו ב-16, ואני רוצה לבשר לכם עוד דבר, גם 17 מגיע עם בשורות טובות. כבר בינואר הקרוב יש לנו גם הכנסות ממיסים, גם הרי שהמשק ממשיך לצמוח. תודה רבה. תודה. כשאנחנו הקמנו את הממשלה, אמרתי למשה שיש לנו יעד. נכון. והיעד הוא לא פחות מ4% צמיחה. הבאנו. לקח לנו קצת זמן להגיע לזה. עכשיו היעד שלנו לעבור 5. נעבור בעזרת השם. אבל יש לזה השלכות לכל אזרח ואזרחית בישראל, לכל ילד וילדה. זה נותן לנו גם את התקציבים החברתיים, זה נותן לנו את השכר ברמות השונות במשק, במיוחד כלפי מטה, זה מעלה את זה כלפי מעלה. וזה משנה באמת הייתי אומר, את החיים לטובה לכל אזרחי ישראל, ולכן צריך לעלות ל5. אנחנו נעלה. זה היעד. תודה רבה לכם.